לא ילבש חלקו מיושב, אלא ייקח חלקו ויכנס בו ראשו וזרועותיו בעודנו שוכב, ונמצא שיקיים שהוא מכוסה. סעיף קטן א', מיושב, שיתכסה כשהוא עדיין שוכב, היות ואפילו בתוך ביתו, כשאתה לבד, יתנהג כך, בגלל שהקדוש ברוך הוא עדיין רואה אותך. נקודה. מותר במקווה, כי דרכו ללכת האומים, מותר, אבל כשגמר יתכסה כמה שיותר מהר, וכל שדרכו להתכסות, חייב להתכסות. סעיף קטן ב', כשיקום. רצונו לומר, כשיקום ויצא מטויו, סדין שהיה מונח שם, ערום, כשפשט חלקו. יהיה עתה תכף מכוסה, כי ייפול חלקו על כל גופו, מעצמו. המניח מלבושו מראשותיו, ושכח לימודו. ואפשר, אם מניח דבר אחר, המפסיק בין ראשו לבגדיו, אין קפידה. וכן ייזהר מללבוש שתי מלבושים יחד בפעם אחת, כי קשה לשכחה. ידקדק בחלוקו, ללובשו כדרכו, שלא יהפוך הפנימי לחוץ. אל יאמר הריני בחדרי חדרים, ומי רואה כי הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. ידקדק בחלוקו, ללובשו כדרכו, שלא יהפוך הפנימי לחוץ. חלוקו, אף על פי שהוא תחת כל המלבושים, וכן שכן משאר בגדים. בכל שכן משאר בגדים. סעיף קטן ד', ילבש אף אחד מלבוש שהתפירות בחוץ, כיוון שזה גנאי בעיני בני אדם. ואם תלמיד חכם יוריד וילבשנו כמו שצריך. צריך לשים נקודה. וצריך לשים מלבושו מימין לשמאל. תלמיד חכם ילבש מכובד ונקי, אבל לא כמו השרים החשובים שכולם מסתכלים בהם בגלל הבגדים, ולא כמו אני, בגלל שזה בזוי לתלמיד חכם, אלא כמו בינוני. סעיף ד', ינעל מנעל ימין תחילה ולא יקשרנו, ואחר כך ינעל של שמאל ויקשרנו, ויחזור ויקשור את של ימין. הגע, ובמנעלים שלנו שאין להם קשירה ינעל של ימין תחילה. סעיף קטן ה', ימין, שכן מצינו בתורה שימין חשוב תמיד לעניין בוהן יד ברגל. וכל הדברים שמתקיימים הימין לשמאל, שמתקיימים הימין ושמאל. וקשרנו, לעניין קשירה מצינו בתורה נתנה חשיבות אל השמאל, שקושר עליו תפילין של יד. והנפלאות של לבד, אין צריך להקדים שמאל לקשירה. סעיף קטן ז', ימין תחילה, וגם אם נזדמן לו של שמאל, ימתין עד שיביאו לא של ימין, שהוא רוחץ וסח, ימין תחילה, ואחר כך סח כל גופו, ראש מתחילה מפני שהוא מלך על כל האיברים. סעיף ה', שחולץ מן עליו, חולץ של שמאל תחילה. סעיף קטן ח', חולץ שמאל תחילה, שזהו כבודה של ימין. מקומה זקופה, שדוחק רגלי השכינה, כביכול. על כן כתבו האחרונים, דאסור אפילו פחות מ4 אמות, פשוט, אפילו עומד במקומו ואינו הולך כלל. סעיף קטן י', ולא ילך אפילו בבית, שיש בו תקרה, וכל שכן, תחת אוויר השמיים, יש להיזהר בכולי ימה. ילך בקומה זקופה, ולא ילך 4 אמות בגילוי הראש, ויבדוק נקביו. למה? ויחסה כל גופו, ולא ילך יחף, וירגיל עצמו לפנות בוקר וערב, שהוא זריזות ונקיות. סעיף קטן י"א,
400. שלא ילך 4 אמות, אפילו ידיו מעל ראשו. וכתב הפרי מגדים, ללכת 4 אמות מתחת אוויר השמיים, לא מועיל כיסוי הראש ביד. סעיף קטן י"ב, בגילוי הראש. בגילוי הראש אסור ללכת 4 אמות, קל וחומר שאסור לברך וללמוד בראש גלוי. ולא יהיה נחשב ככיסוי לראש, היד ככיסוי הראש, ויש שמקבלים בשעת הדחק, כגון בלילה כשרוצה לשתות. ולפי הפרי מגדים שבשעה הנחת תפילין ייזהר שיהיה לו כיסוי לראש, שלא לברך ברכה בלי כיסוי הראש. סעיף קטן י"ג, לבדוק נקביו, כדי שיהיה אחר כל גופו נקי בשעת קבלת מלכות שמיים, בקריאת שמע ותפילה, ואין צריך רק בדיקה לבד. אם בדק את עצמו ואינו רוצה עטה נקביו, זה נקרא מן הדין גוף נקי, וחלילה לאחר שוב עבור זה בזמן קריאת שמע או תפילה, רק תפילה בציבור. סעיף קטן י"ד, יחף. אמרו חז"ל שימכור אדם כל מה שיש לו ויקח מנעליו נעלים את רגליו מקומות הערב שדרכן ללך יחף. שהרי עוד כתב השלם, ואם עושה משום תשובה על עוונותיו מותר, שכן עשה דוד המלך עליו השלום הולך יחף. עד כאן סימן ב'.